ההפרש בין השעונים זניח, זה יאפשר לג'ונסון למשוך כמעט עד הסוף. פניני, איזה כדור נהדר לג'ונסון, ושוב ירושלים לא קיימת בהגנה. מוגבלת לגבוה, אז אומר אני מעדיף ללכת על גארד, באותו כסף שיוכל לתרום לי יותר וביותר דקות. איזו מסירה בינתיים של גיא פניני לפרד בורדיון. ועכשיו מגיע מוצא את פניני לשיגור מקילומטר, גיא פניני, איזה סל ענק. לאחר מכן מה שנאבק בפריימו ויודע שבנגיעה הבאה הוא מרים את הכדור, ואנחנו יודעים וכולם יודעים גם איך זה ייגמר. קל להם עכשיו מול הגארדים, אין שחקן פנים. פניני לשלוש, פניני! סוחט גם את הפאול וילך אל הקו. קרוב ל-20 שנה וכן ירבו, אבל תראה, הוא מכוון את כולם, הוא עכשיו נתן איזה הערה. זה לדזהו, דזהו מוציא לפניני, בסוף שעון, גיא פניני. וזהו פניני, לוקח את אבנס, מוצא את וורקמן, לא היה שחקן אחד בהפועל חיפה שלא חשב שפניני. גורדיון מוציא לפניני, מדויק לשלוש וגם עבירה. חולון ביתרון שש, פניני זכאי לעוד כדור אחד. האריס, דקה וחצי עוד לסוף רבע ראשון. מגי, מצוין בצבע, או מסירה טובה, ווילי! ווילי וורקמן. והנה עוד זריקה לשלוש, לא מספיק טוב, בורדיון, פניני לבד לגמרי, שם את זה! וגם הייתה עליו עבירה, כן. דודי עושה את הפאול, שימו לב, אופה, כן, ברור. הנה האוול עכשיו בהתקפה הזאת של חולון שמוליכה כאן עם פרד בורדיון שחותך נהדר, גיא פניני קרדיט גדול על המסירה ופוטנציאל דו ספרתי. מגיע עכשיו, פניני, וואו, פניני, התעצבן על קדים והדפיק לו אחת על הראש. וזהו, מכבי תל אביב עם דיבר טולומאו, סנדי כהן, אלייג'ה פריינט, עבירה שם בזריקה, יש נקודות וגם עבירה. תחילת הרבע הרביעי, זה תרגיל קריאה, הרבה פעמים מריצים אותו למיילס, פניני עם כל האלמנט. פניני, סי-ג'י הריס, פניני לוקח מרחוק, מכיר את זה טוב, גם הקודמת שלו נכנסה. רנקווין עזב אותו, עזר בצד החזק, יש מאמנים שמאוד לא אוהבים. אני מאוד אוהב את הזריקה הזו, זריקה שבאר שבע עושה באופן שיטתי, הערב זה לא נכנס. 2-13 מחוץ לקשת לבאר שבע, כתוב גדול של פניני, לג'יס ג'ונסון. ג'ונסון, ידי זהו, הכדור הזה נקלט על ידי הבלגי. פניני, סנימה לג'ונסון. ימינסקי, הרס, עם הסכסור, מוריד את זה לבלוסומים, בלוסומים. נחסם, נחסקני, נחסקני. 17-0 משלשה עם הלוח של ג'ונסון. פניני עכשיו נותן למיילס שחותך שם יפה, כדור נהדר של פניני. בורדיון, פניני אומר תן לי, מקבל, שבע לזרוק בהתקפה, פניני מהלוגו, גיא פניני, שלוש החטאות, אחת ארבול, מה זה חשוב? כל הקו, אבל המשחק הזה נפתח מחדש, יש זריקה כזאת. תראה, קורא לפיק אנד רול את סיסטינה. ניסיון מהפינה לא טוב, ובעדיין של פניני לזריקה שנכנסת לשלוש, היי פניני. מקבל את החסימה ודזהו עם הרבה שטח שם, זה חוזר לברנדווין, אין זווית נוחה כל כך, עכשיו פניני מסתנן, בורח לכל שוב, וזה רק ניסיון ושכל. מצליחים לסק 2-2, זה 2-2, שלושה אנשים בכלל, לא בפריים, לא בעמדות העזרה, וכמו בחילוף, שאתה אחרי שאתה חוסם אתה מתגלגל. ואנחנו תכף נכנסים לתוך דקה אחרונה של כדורסל במחצית הראשונה. פניני מנסה לתת את הכדור וגם מצליח לתת למגי. כדור הולך לווילי וורקמן, מוציא כדור החוצה, מקסים דזהו עם ההטייה, דזהו מוציא יפה מאוד, גיא פניני לא לוקח את הזריקה, מי לוקח? פניני, עוד מסירה אחת, אין שעון, יצא, יש דזהו! נקודה בלבד ברבע הראשון, יש לו כבר 5. מרגיש לי שיונתן אלון, מאמנה של הפועל ירושלים, טיפה עסוק מדי עם השופטים בשלב כל כך מוקדם. אז תמיר בלט אני מניח הוא האופציה, כן? אוקיי, זורם איתך, לא? בינתיים
אגב, הריב ההתקפה האחרון, בניגוד לשניים הקודמים, היה בגלל הרוטציה הבעייתית אחרי השמירה הכפולה. איזה יופי. בורדיון מתחת לסל, הנה הנקודות שלו. שוויון 23. מסגר. הנה. חזרה למסגר, איזה כדור, גיא. למסגר, הכל כל כך קשה. הנה מנסה את זה. וואו. ווילבקין שנייה עומד את הראש בחוק, אבל תראה את ווילבקין, שנייה לא מסתכל. הוא לא מאמין שהוא זורק משם. סוקולובסקי, זה סוף שעון, אין ברירה, וואקמן צריך לזרוק. ניני עושה זאת על הבאסר, גגני! אבל כאן לא מצליח לקחת את מרקל בראון פעמיים, גם בפעם הזו וגם בפעם שלפני, התקפה קצת תקועה. 7 עד שעון ה-24, גבוה מרגלנד בראש. יופי, שם חותך ווילי ווקמן, ומי אם לא גיא פניני רואה אותו בזווית. מנסה להכניס אותו פנימה, כדור קשה לסוקולובסקי, בורח פניני בסוף שעון. גיא פניני! גיא פניני! תראו את זה, אין פה שעון, הוא מסתובב, השעון כבר מאופס באוויר. אתה מבין, הוא הכתיש 3 זריקות סופר פנויות, אבל פה 4 ידיים. סוקולובסקי עם שתי עבירות, גם סיסטינה עם שתי עבירות, שניהם על הפרקט אצל דדס. פניני נותן לסיסטינה בפינה, מבט נהדר של פניני, וזו שלושה שנכנסת. סוקולובסקי. פניני, קטר מחוץ לקשת. גיא פניני, שלושה שלישים שלו הערב. אריס, רוחמן, פניני לוקח את השלושה, פניני תופר אותה. נפתח זיו, וזהו יוצא אליו גבוה. עכשיו זה ג'ונסון, וג'ונסון זה סיפור אחר, מגיע אריס ולוקח. יש לו את וורקמן פנוי, לא יכול להעביר לו את הכדור, כן מעביר את זה לפניני על הבייסליין, מגיע עד הטבעת, משאיר לווילי וורקמן, יופי של כדור! שני הגבוהים של החבר'ה בלבן מייצרים נקודות, בצד השני פניני מעורב, זה כל המהלכים ששווים נקודות לסגולים. עכשיו הוא מול ג'אי ופלויד, זה סוף שעון, עוברים בכל זאת השלשה! גיא פניני! הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.